מה קורה חברים? כאן תום, או בשם השני שלי קייטי, והיום אנחנו בעוד סרטון מטורף. והיום אנחנו עומדים לשחק עוד פעם ברול סטארס, אני יודע, אתמול עשיתי ברול סטארס, אבל גם היום אני עושה. כן, אז היום אני גם אעשה ברול סטארס, כפי שאתם רואים, רק כרגע התחלתי לשחק. אז רק אומר לכם לשים סאב ולייק, ובוא נראה אם אני אצליח לנצח עם 1000 גביעים. אוקיי, אז אני משחק עם אדגרון. סבבה. יאללה. אוקיי, לקח את זה. סבבה, אני ממש קרוב לאמצע, אז נראה לי אני אגיע לאמצע. הנה, יש פה כבר אנשים שלא עושים כלום, כי לא יודע למה. רוצה לקחת את זה וללכת, כי יש פה באז עם אולטי. היי, צ'יל. אוקיי, אישתה, לא. אוקיי, הפסדתי, אבל בסדר. אני עומד לעשות הפעם משחק עם בול, הדמות אהובה עליי, ובוא נראה איך אני אהיה. אוקיי, יאללה, let's go. אוקיי, לקח את התיבה הזאת, יש שם לילי, יש גם פה תיבה, אז לקח אותה. אוקיי, ליאון נהרג על ידי קולט. היי, תרגעו, מה כבר קרה? אוקיי, בסדר, אמנם הפסדתי, אבל בסדר, הכל טוב. זה כן. טוב, אני חייב לנצח קצת, אז אני אשים את אדגר עוד פעם, הדמותים הכי שקל לשחק איתה. אוקיי, יאללה. בוא נראה איך אני אהיה. יש פה פייפר ועוד אדגר יש, וספייק. יש איתי אחלה קבוצה. אני רוצה עוד מעט להשתגר על הפייפר הזאת. אוקיי, הנה יש פה אדגר. יש פה אדגר. שבו אליי. הם לא יודעים שאני פה. כבר עכשיו. אוקיי, מה אני אמור לעשות? טוב, יאללה, לך וזה. איפה אדגר? בוא הנה. בוא אחי, בוא. אוקיי. יש! let's go. הצלחתי להרוג. ביי. let's go. בינתיים. אנחנו חצי כזה. יכול להיות שלהפסיד עכשיו. לא בטוח, אבל מקווה שלא. אוקיי, אני רוצה ללכת על האדגר, כנראה שיש פה. הופה. בואנה. לא משנה אחי. let's go. יש! ניצחנו. let's go. גם אני שחקן כוכב, תודה. הצלחתי להעלות את האדגר קצת, ועכשיו חסר לנו להעלות אולי קצת את בול. אבל אני רוצה לעשות עוד משחק עם אדגר, כן, אני יודע, פעמיים, אפילו פעם שלישית אני משחק איתו הסרטון, אבל בא לי להעלות את הדמויות עם 1000 גביעים אצלי. טוב, יש שם ברוק, יש שם פייפר ויש שם מנדי. אוקיי, גם לי יש מנדי, מי זה הדמות הזאת? זה מנדי? כן, זאת מנדי. בוא אחלה סקין.
באמת אחלה סקין למנדי. אוקיי. לא כאב. אפשר לומר. הנה ברוק. ברוק עוד מעט מת. רופה סייק. לא רוצה... צ'יינה. אוקיי. יאללה. די, אני חייב לנצח פה. בום. קפצתי. לא! כל כך קרוב להרוג 2. טוב, כנראה את הסבב הזה לא לנצח, אבל בסדר. מולי. לא, סייק. לא, הופה. אוקיי, לא משנה, ביי. אתה תאמר ביי. לא. אוקיי, בסדר. הצלחתי. היי, שקט. לא, ספל. אוקיי, אני יכול. לא, אני לא יכול, אני נצח. טוב, בסדר, בוא נעבור לבול. וזהו. אוקיי, אז לא, אדגר, בול. בול. אני לא יודע איזה סקין נשים. תכתבו לי בתגובות מה הסקין הכי יפה לדעתכם. זה. בעקרון הסקין שאני מה זה רוצה זה הסקין לא אריה, הסקין הזה של פול. הנה זה. סקין מטורף. לא. יאללה. לשים משחק אחרון ולסגור את הסרטון. ורק מזכיר לכם שאנחנו בסרטון כל יום, אם אני זוכר, היום זה היום השישי, כן זה היום השישי, אז תתנו סאב ולייק בגלל שאני ממש משקיע כמה בסרטונים, ואני עורך והכל, ואני עושה הכל לבד כאילו, אין אף אחד שעוזר לי, ושכחתי שאני בנוקאוט, אף אחד כאילו לא עוזר לי, אני עורך בעצמי, כל אלה, אוקיי, רגע. אני לא יכול לשחק, למה? בגלל שאני שכחתי שאני עם בול בנוקאוט, ובול בנוקאוט זה לא דבר שמסתדר כל כך. צריך גם למפה הזאת כאלה שיורים לרחוק, לא כאלה שיורים לקרוב, אבל בסדר, הנה, אוקיי, let's go. הצלחנו להרוג, גם יש לי אולט. אז let's go. אני אוכל ללכת עליו, אוי ולי. אוקיי, פייפר הרגה. אוקיי, גם לנו הרגו את פייפר. אוקיי, בא לי עליה. היידה. הופה. יש! let's go. אוקיי, אז כן חברים, זה הסרטון שלנו, מקווה מאוד שנהנתם, ויאללה, ביי.